השבוע בסדר חברתי, דוח חדש, תנאי הקליעה של בקשי המקלט. יצוא הנשק מישראל במהלך הטבח ברואנדה יישאר חסוי. ארז ביטון מקבל הזדמנות לתיקון. אני נתקלתי בהדרה שהדירו את השירה שלי, לא הכירו בה. מה השמאל צריך לעשות כדי להגיע לעמדת הנהגה? הדיל חמזה בפינה מהקולות. דף הפייסבוק של וואלה חדשות, או בעצם וואלה פלייבוי. ווואלה, אם את אישה, יש הרבה יותר סיכויים שיציגו אותך עירומה. 800 ילדים קיבלו טיפול בבית החולים לדובים. פסטיבל סולידריות וקטיף ירקות. סדר חברתי, מהדורת האקטואליה של הטלוויזיה החברתית. בין אם סיפור יציאת מצרים הוא אמיתי, או רק מיתוס מכונן, הלקח המרכזי נשאר. הצורך לזכור את הזכות לחירות של כל בני ובנות אנוש, ולפעול למענה. והנה לאחרונה, התפרסם דוח של המוקד לפליטים ולמאגרים, על מתקני הכליה המיועדים לאלו שהגיעו לישראל, וביקשו למצוא בה מקלט זמני. בדוח, סקירה של 4 מתקני כליה, בהם מוחזקים כ-5,000 כלואים, סערונים, גבעון, חולות ויעלום. הממצאים, צפיפות של 10 כלואים ויותר בחדר, מחסור במתרגמים ובמגע עם נציגי שב"ס, המשטרה ומשרד הפנים. מהרוב המוחלט של האודיות עולה, כי מעולם לא היה מתרגם בעת ביקור אצל רופא, בנוסף ליקויים בכמות המזון ואיכותו, מחסור בבגדים במוצרי היגיינה והיעדר נגישות להליכים משפטיים. תעתור, תעתור. מה? אני יודע, אני יודע. מה שראינו עכשיו היה קטע מהצגת הבכורה תיאטרון מחוקק בהשתתפותם של מבקשי המקלט מחוץ למתקן חולות. והנה מקרה קלאסי נוסף, שבו מערכת המשפט מגוננת על פעילות לא מוסרית ולא חוקית של ממשלות ישראל בהצטלה של ביטחון. לפני כחודש סיפרנו על עתירה לבית המשפט העליון המבקשת לחשוף מסמכים המעידים על ייצוא נשק מישראל לרואנדה במהלך רצח העם ב-94. השבוע הכריע בית המשפט לטובת המדינה שלא לחשוף את המסמכים מחשש לפגיעה בביטחונה. המדינה הודתה שהיא מצאה את המסמכים אצלה והיא מסרבת לגלות את התוכן שלה. בשום שלב, לא בהליך של החופש מידע וגם לא בבית המשפט, לא במחוזי ולא היום בעליון, המדינה לא הכחישה כי התקיים ייצוא ביטחוני בזמן רצח העם. לאחר פסק הדין, אמר עורך הדין איתי מק, מגיש העתירה, כי מדובר באירועים שהתרחשו לפני יותר מ-20 שנה, ולא מובן כיצד הם יכולים לפגוע עתה בביטחון המדינה וביחסי החוץ. באוגוסט, תוגש עתירה נוספת, הפעם לחשיפת מסמכי הייצוא הביטחוני מישראל, במהלך המלחמה בבוסניה. ולנושא אחר, לא מעט דובר על ההדרה של התרבות המזרחית מהמיינסטרים הישראלי. בפברואר השנה, התמנה חתן פרס ישראל לספרות ושירה ארז ביטון, לראש הוועדה להעמקת הזהות המזרחית במערכת החינוך. הזדמנות לתיקון, כתבה המרכזית. אתם עוברים על פניי ואינכם אומרים לי שלום. בהיותו עיוור וממוצא מרוקאי, המשורר ארז ביטון כותב על השונה והחריג. הוא הראשון שביטא בשיריו את קשיי העלייה של דור המאגרים מארצות ערב, והעז להשתמש בביטויים מהשפה הערבית. סופרים רבים מעדות המזרח החלו לכתוב בהשראתו. אני נושא בתוכי שלל אסוציאציות, שלל טעמים, שלל צלילים. באיזשהו מקום אני כבר מזמן כתבתי שיר שהסוף שלו זה כשהכל היו ישנים הייתי משנן הרחק את תוך ליבי מיסות קטנות של בח ביהודית מרוקאית. ביטון הוא מהמעטים יוצאי עדות המזרח הזוכה להכרה בשיריו. ההצגה סוסים חבושי עיניים דוהרים בירושלים היא מחווה של סטודנטים למשחק בתיאטרון חולון שעובדה לשיריו עם זכייתו בפרס ישראל לספרות ושירה לשנת 2015. אנשים יהודים ממשילים משלים. בואי הגן, יקול. אבא היה אומר, אמא כאן פול. אמא הייתה אומרת. ואחר כך, סובה שקט. רציתי לשמוע על מרוקו,
שירים שהם של אמא שלו וסבתא ועם הריח של התנור ודי הזאתר וכל אלו שהכי מהר מתחברים אליי לסבתא שלי בנחלאות. שאו את כינורותיכם. במשך שנים, סופרים ומשוררים מעדות המזרח לא קיבלו מקום בתוך התרבות הישראלית מערבית. לדוגמה, הסיפור אח קטן של הסופרת רונית מטלון הפך ליצירת חובה בבחינות לבגרות רק בשנת 2015, 24 שנים לאחר שנכתב. אני נתקלתי בהדרה שהדירו את השירה שלי, לא הכירו בה. הרבה שנים, תסתכלי, רק בשנת 2013-2014 קיבלתי את כל הפרסים האלה. למה? קודם לא הייתי ראוי להם, אבל החברה לא הייתה עדיין קשרה לזה. לא הייתה בשלה לזה. היה מגיע לו הרבה יותר, כי הוא באמת אחד המשוררים הגדולים שלנו. בסדר. אז זה מראה שאנחנו עדיין במחתרת. השיר חתונה מרוקאית שכתב ארז ביטון היה לאחד מלהיטיו של שלמה בר והברירה הטבעית עוד בשנות ה-80. המוזיקה הייחודית של שלמה בר הייתה אחת מפורצות הדרך למוזיקה המזרחית באותה תקופה, והיא מוערכת עד היום. יש לנו פולקלור אדיר. אני חושב שאנחנו אחד העמים הכי עשירים מבחינת הידע והסגנונות המוזיקליים הקיימים. עשיר, אנחנו עשירים. והדבר הזה צריך לבוא לידי ביטוי. על ידי המלחינים, על ידי... אתה צריך להיות חלק מהמקום שלך. מוזיקה זאת שפה של מקום. אני חושב שתמיד אנשים מחפשים את המקורות שמהם הם צמחו. אם זה אשכנז או מזרח, זה לא משנה. אבל זה מקור ששאבת ממנו, שיענקת ממנו, שגדלת עליו. עם השנים, התרבות המזרחית הוטמעה כמעט כליל בקור ההיתוך היהודי-ציוני. בתחילת 2016, ביטון מקבל פנייה מפתיעה משר החינוך נפתלי בנט, והוא ממונה לעמוד בראש ועדה להעמקת הזהות המזרחית במערכת החינוך. אני רואה למשל בספרות מצב שמשוררים מזרחיים לא נלמדים כחובה, לעומת משוררים אשכנזים שכן נלמדים כחובה. אם אתה משאיר את זה כבחירה, המורים לא בהכרח בוחרים ארז ביטון או מישהו אחר. הם בוחרים את עמיחי, בוחרים את אבידן, בוחרים את נתן זך. ארז ביטון, רונית מטלון, משה קליף, שלמה בר ויוצרים ויוצרות מזרחיים נוספים הם ניצוץ בים של תרבות מערבית השגורה בתוכנו. הוועדה שהוקמה במשרד החינוך כבר נושאת את שמו של ביטון ורבים תולים בה את תקוותיהם למצובה הראוי של התרבות המזרחית. בתחילת חודש יוני, ועדת ביטון צפויה להגיש את המלצותיה. פעמים רבות השמאל הרדיקלי מקיים שיח פנימי מעמיק וחשוב, אבל כדי להביא לשינוי בפועל, חובה לשאול מה השמאל צריך לעשות כדי להגיע לעמדת הנהגה. פעילות ופעילים ותיקים ניסו לענות על השאלה הזו בפאנל שהתקיים בכבוד יום הולדת 80 ליעקב מנור, פעיל שמאל ותיק. הדבר הראשון הוא חשבון היסטורי, בלי הכרה אמיתית בנקבה, במעשה הטבח. זה לא בעיה כל כך גדולה להכיר, זאת אומרת, נראה לנו שזה משהו שאי אפשר. אבל לא, גם אנשי מפלגת העבודה יכולים להכיר בקיומה של הנכבה שהייתה, במעשי הטבח שהיו, וזה לא רק כפר קאסם, בגירושים, בממשל הצבאי וחטאיו המרובים, בשערוריית האדמות הגזולות מהפלסטינים והחלוקה לא צודקת בין קיבוצים ועיירות פיתוח, בהסללה בחינוך, זה הכל מעשים של מפלגת העבודה, הם לא בשלטון כי הם לא מכירים עדיין בדבר הזה. הדבר הראשון שצריך לעשות על מנת לחזור לשלטון היא להכיר שהאוכלוסייה הערבית היא במחנה הנכון, היא חייבת להיות חלק מהעשייה. הייתי מציע לשמאל לפנות לערבים כמפלגות פוליטיות ולא כקבוצה אתנית, כי יש המון אנשי שמאל בקרב הערבים עצמם. חלק מהחרדה הישראלית מפני הליכה לשלום זה פתיחת שאלת הצדק, כי אתה לא יכול לדרוש את זכות השיבה ליהודים מלפני 2000 שנה בלי להכיר בזכות השיבה הפלסטינית מלפני 68 שנים, וזה הפחד הישראלי מפני כניסה לתהליך שלום אמיתי.
ולכן אנחנו צריכים לחשוב, וזאת היא הכרעה בעיניי אכזרית, כמה אנחנו פעילי שלום וכמה אנחנו פעילי צדק, כי אולי שכאשר אנחנו פעילי צדק, אנחנו לא מאפשרים את השלום. האם האמירה בכביש, אל תהיה צודק, יהיה חכם, נכונה גם כאן, האם יש לחתור לשלום ותוך ויתור על עשיית צדק, ומי ישלם את המחיר? הדיל חמזה, סטודנטית למנהל עסקים מכפר קנה, לא דיברה עם יהודים עד גיל 20. הדיל היא האורחת שלנו בפינה 100 קולות. הזדמנות להכיר. اسمي هديل حمزة أنا من كفر كنا عمري 21 سنة بتعلم بالجامعة المفتوحة إدارة أعمال واقتصاد بلشت أشتغل هنا بسنديانة الجليل بالبداية عشان أدعم حالي بالتعليم عنا هنا بالقرية فيش علاقة بين اليهود والعرب يعني أنا لحديت 20 سنة ولا مرة بحياتي حكيت مع واحد يهودي فلما اجيت لهون شفت انه اليهود والعرب سوا مع بعض غير عن الاشياء اللي بنشوفها بالتلفزيون يعني صار في الاصدقاء يهود وعادي والطبع والوضع طبيعي وكل شيء ممتاز وماشي بس بالتلفزيون بيعرضوا بس الاشي السلبي هون عندنا بالبلد بالشغل بعطوش سخار مينيموم بعطوا اكل بكثير 10 شيكل للساعه او 12 شيكل للساعه فانا مثلا مش مستعده اشتغل بهيك معاش فبدهن يصيروا يدوروا على محلات برا وفي اهالي بيقبلوش انه بناتهم يطلعوا يشتغلوا برا هذا التسلط الذكوري بعده موجود فبتامل انه الاشي ينتهي انه البنات يطلعوا يشتغلوا غير انه يتعلموا لانه صح انه بدعموهم للتعليم بس للشغل مش كثير بدعموا ببينا بودكاست تكشورت انا سامين زركو على دبوخي التكشورت من نقطه مبات فيمينيستيت اപ്പം نوغا كوهن על דף הפייסבוק של וואלה חדשות. וואלה חדשות העלו לעמוד הפייסבוק שלהם כתבה שמראה שבהוליווד נשים נדרשו לשחק בסצנות עירום פי 2.5 מגברים. זה יפה שוואלה חושפים את הצופים לביקורת פמיניסטית, אבל מבדיקה של דף הפייסבוק של וואלה חדשות עולה תמונה עגומה הרבה יותר. בשבוע האחרון וואלה העלו כ-200 כתבות לעמוד הפייסבוק שלהם. רק 75 הראו נשים, הרבה פחות מהייצוג שלנו בחברה. 16 הציגו נשים בהקשרים של סקס, פידות או השתמשו באילוסטרציות מיניות, 3 עסקו בלבוש דיאטה ובישול, ו-8 הציגו נשים בתפקיד של אמא של או אישה של. כלומר, יותר משליש מהייצוג הנשי היה סטריאוטיפי. הלאה. 11 ידיעות הציגו פגיעה בגוף הנשי, באלימות או במוות, שזה פשוט סוג אחר של פורנוגרפיה. 7 הציגו נשים כפושעות, שזה בהחלט משהו שצריך לדווח עליו, אבל נראה שחלק מהכתבות שיחקו על הדימוי המיזוגני של האישה העבריינית. 9 הציגו נשים כמגישות או כסלבס בתוכן שנחשב צהוב. למעשה, מתוך 75 ידיעות, רק קצת יותר מרבע הציגו נשים מחוץ לתפקיד מגדרי. 12 כתבות על מקרי אונס ותקיפה מינית, 3 תמונות אילוסטרציה לא סטריאוטיפיות, ורק 6 כתבות על דברים שנשים עשו או על נשים בחירות. כן, רק 10% מהכתבות עסקו בנשים בצורה פמיניסטית, ורק 3% עסקו בנשים בחירות, או כאלה שפעלו באופן אקטיבי שלא בהקשר המאבק בתקיפות מיניות. אולי כדאי שוואלה, במקום להראות דוגמניות שנאבקות אחת בשנייה או חזאית שחשפה את הפטמה שלה, ישקיעו בהפקת כתבות שמציגות נשים שעוסקות באקטואליה, חברה וביטחון. כלומר, שפשוט יציגו את המציאות. ובמילים אחרות, אם את אישה, יש סיכוי הרבה יותר גבוה שהבמה יבקש ממך להתפשט. ובוואלה, אם את אישה, יש הרבה יותר סיכויים שיציגו אותך עירומה. וזה היה רק בוואלה חדשות. אתם יכולים לדמיין איך זה בוואלה תרבות ובוואלה סלבס, ממש וואלה פלייבוי. כ-800 ילדים בהוריהם הגיעו להיבדק ביום שני בבית חולים בצפת. לא, אין מדובר בפיגוע המוני, אלא במיזם חינוכי קהילתי. המטרה להפיג פחד וחרדה בקרב ילדים מטיפול רפואי מבית החולים בפרט. המיזם מתקיים בפקולטה לרפואה של אוניברסיטת בר אילן בגליל. זו השנה החמישית. הסטודנטים והסגל קיבלו את הדובים והבובות של ילדי הגליל לטיפול רפואי מסור. חדרי מיון, חדרי רנטגן, מחלקות כירורגיה, אורתופדיה, חדרי ניתוח, עמדת האמבולנס ואף מרפאת שיניים שבה קיבלו הילדים הדרכה על בריאות השן. נחמד. ומה אפשר לעשות בימים הקרובים? פסטיבל סולידריות לקולנוע, אקטיביזם וזכויות אדם ייפתח ביום רביעי בסינמטק תל אביב וימשך 7 ימים. הפסטיבל ייפתח עם הצגה קוראים לי רייצ'ל קורי, וקוראים בו סרטים מהארץ ומחול בליווי פאנלים ודיונים.
בפסטיבל ייחשפו בין היתר עדויות של שוברים שתיקה אמריקאים על מעשיהם במלחמת וייטנאם. ואם אתם רוצים פעילות בטבע, אז יש לקט ישראל, ארגון העוסק בהצלת מזון, מזמין את הציבור לקטיף ירקות שיתקיים בכל המועד פסח. היבול שיקטף יחולק ללא תמורה למשפחות נזקקות ברחבי הארץ. הקטיף, שהוא אירוע משפחתי חווייתי, יתקיים ביום ראשון, ה-24 באפריל, באזור נהלל. זו הזדמנות גם לטייל וגם להציל מזון. עד כאן, סדר חברתי, נתראה במהדורה הבאה. גיורא פלג הוא איש מלא בחריזמה אישית ופעיל בהרבה זירות בחייו. קשה לדמיין שהאיש המקסים הזה מתמודד קרוב ל-20 שנה עם מחלת הנפש מניה דיפרסיה, ומאחוריו כבר 3 אשפוזים. באשפוז הראשון, לחזור לעצמי זה לקח בסביבות שנתיים. הדבר הראשון שאת מתמודדת זה עם דיכאון מאוד חזק. זה דבר ראשון. והתמודדות עם דיכאון זה התמודדות עם רצון להתאבד גם כל הזמן. במהלך הדיכאון שהיה לי, אני פשוט רציתי למות. לא מתפקד בכלל, בבית. שוכב על הספה, מסתכל על התקרה, וככה עד שלאט לאט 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 אתה מתחיל לחזור לעצמך. אם אתה חוזר לעצמך. בניגוד למה שמקובל לחשוב, השכיחות של מחלות נפש באוכלוסייה, לרבות דיכאון וחרדה, גבוהה. 20% מהאנשים יסבלו בחייהם לפחות פעם אחת מאפיזודה דיכאונית. ארגון הבריאות העולמי הכריז על דיכאון כגורם מספר 2 לנכות. יש סטיגמה כלפי מתמודדים עם בעיות נפש, עם כל מיני אמונות, דעות קדומות, שאינם נכונות, אם אנחנו בודקים את זה סטטיסטית או מחקרית. אנחנו חברה קשה. אנחנו חברה שלא יודעת לתת מקום של כבוד למתמודדים במחלות הנפש בארץ. זה מחלת נפש, היא מחלה כמו כל מחלה, יכולה לפרוץ בכל גיל, אצל כל בן אדם. אולם הנכים שנחותם נפשית ולא נראית לעין, זוכים רק לקצבת הנכות הבסיסית, ולא נהנים מהשירותים הנלווים, להם זכאים בעלי הנכויות הפיזיות. אלה הם אנשים השקופים, לא רואים שום דבר, הכל נראה בסדר, והם סובלים כאבי תופת, כאבים פיזיים בתוך הנשמה שלהם. ודווקא האנשים האלה, שכנראה בגלל שזה כל כך קרוב לנו, אנחנו מפחדים מזה, הם הופכים לחצר האחורית של המוגבלים. אנחנו הכי פחות מנגישים את החברה שלנו עבורה. לפי הנתונים של הביטוח הלאומי, 40% מהזכאים לקצבת נכות כללית קיבלו זאת לאחר שהובחנו כסובלים ממחלת נפש, בין אם פוסט-טראומה ובין אם דיכאון. כיום, קצבה של 100% נכות עומדת על סך 2,450 שקלים בלבד. הסיוע בשכר דירה מסתכם בכמה מאות שקלים. תמיכתם של בני המשפחה מהווה גורם הכרחי ביכולתם להשתקם. כשאנחנו מדברים על נטל לבני המשפחה, אז זה חלק מהנטל, זה הנטל הכלכלי, הנטל של גם של הזמן, כן, ללכת לרופא, לעמוד בבית מרקחת, ובאמת רוב האנשים מתקשים גם לעשות את זה לבד, המתמודדים בשלבים הראשונים, ואז הם מאוד זקוקים לעזרה של בני משפחה או אנשי מקצוע שילוו אותם. למשפחתו של גיורא עמדה היכולת הכלכלית לתמוך בו בשנים בהן לא היה מסוגל לתפקד בשל מחלתו. אך לא כולם ברי מזל. לאירינה יש בן שמאושפז באברבנל. היא עצמה מתמודדת עם הפרעה נפשית. אני לא יודעת מאיפה לקחת. עכשיו חודש האחרון אני הולכת לבקש נדבות. זה לא משהו נעימות, אבל אני אוספת בערך ביום 50 שקל, עם 3 ימים בשבוע זה 150. לא הרבה, שם לא זורקים הרבה באמת. לפעמים זורקים פתאום הרבה, אבל בערך ככה. ונותנים אוכל, אוכל נותנים, אם אוכל אין בעיות, לא משהו טעים, אבל יש. נותנים ירקות קטנות, מלוכלכות קצת, ופירות נותנים,
ככה קצת מקולקלים תמיד וכואב בטן, אני לא לוקד, אני לא אוהבת פירות, מספיק לי ירקות, לא. ככה. ניר, תודה שמה שיש. אירינה, כמו עולים רבים להם אין רשת ביטחון כלכלית וחברתית, נופלת קורבן למצבה, כמעט ללא יכולת לצאת ממנו. על קו העוני היא מסתכלת מלמטה. לחיות שם בשכבת העוני כשבן אדם מקבל 2,450 שקל ומזה הוא צריך לחיות, אז הדימוי העצמי שלו נמוך והסטיגמה שלו האישית היא מאוד גבוהה על עצמו, כי הוא בעצם מרגיש שהוא לא שווה שום דבר, המדינה לא תומכת בו בכלל. לכל קבוצה של הנכים יש את הזכויות. למשל, לעיוורים, קצבת מלווה ולכלב, נחייה ודברים קדומים. לכיסא גלגלים יש שירותים מיוחדים, קצבת ניידות ועוד כמה דברים. לאנשים שלא רואים את הנכות, אין את זה, ולכן הם מתקיימים רק על הבסיס של קצבת נכות. זה השוני. הנכים שמתמודדים עם הפרעות נפשיות נזרקים לשוליים ונאלצים לעתים לבחור בין אוכל לתרופות בעלות של 200 עד 300 שקלים גם כשהן מסובסדות. ללא עזרה ותמיכה כלכלית של המשפחה, נכי הנפש לא מסוגלים לקיים חיים בסיסיים ובוודאי שלא להשתקם. בימים אלו מקדמים חברי הכנסת אילן גילון, דוב חנין וקרין אלהרר הצעת חוק לפי הקצבת נחות תהיה שווה לשכר המינימום. ובסך הכל מה שאנחנו רוצים לבקש כאן זה לקבוע שאם מדד העוני במדינת ישראל היום הוא 2,200 שקלים, באמת כקצבה הזאת, הוא יעלה ל-5,000 ו-5,500 שקלים, זאת צריכה להיות הרצפה. בעיניי, מדינה היא חברת ביטוח, שכל דבר שיכול לקרות לי, לא מתוך אלטרואיזם, אני אומר, אלא מתוך אלטרואגואיזם, בסדר? אני רוצה לדאוג לעצמי, אני לא רוצה שיעשו לי טובה, ואני רוצה לחיות בתוך ביטוח, שכל מה שלא יקרה לי, אני אוכל להיות מטופל הכי טוב. כרגע חתומים על ההצעה 61 חברי כנסת, נציגים מכל הסיעות, למעט הבית היהודי. לדברי חבר הכנסת גילאון, אם כולם יעמדו במילה שלהם, אז מאות אלפי נכים בישראל יוכלו להתקיים בכבוד. כרגע, עבור רבים מהם, המציאות פחות אופטימית. אני רוצה להקדיש את השיר הבא לאהבת חיי. איזה יפה היה. לא חושבת שאת חייבת לי משהו? תסתכלי עליי. הסרטים לילה אחרון ותעשי בכאילו הוקרנו במסגרת פסטיבל הקולנוע לסבית קטלנית שהתקיים לאחרונה. הפסטיבל שהתחיל לפני 8 שנים מהווה את הבמה המרכזית לנרטיבים לסביים בקולנוע הישראלי. הערב אנחנו חוגגות את עצמנו. אנחנו חוגגות כאן את ההצלחה של הקולנוע הלסבי הישראלי. ההשפעה הבינלאומית שלו והתרומה האדירה שלו לגיוון הנרטיב של הקולנוע הישראלי בכללותו. הסרטים שמוצגים כאן היום אינם עומדים למבחן בסטנדרטים של קולנוע להט"בי בלבד. אלא מצליחים במדדים של תעשיית הקולנוע הישראלית כולה. הרעיון הפסטיבל עלה אצל דנה זיו וענת ניר לפני 8 שנים, בגלל שחברות שלנו עושות הרבה סרטים, אבל הם לא הקרינו אותם בזמנו במסגרת יהודית שדיברה על קולנוע לסבי. ואז הם אמרו, אוקיי, כל החברות שלנו עושות סרטים לסביים, אולי נקרין אותם בעצם איפשהו. בידיעה שאין איפה לראות קולנוע לסבי. אין. אני כנערה לסבית לא היה לי קולנוע ללכת אליו ולראות מה זו אהבה בין שתי נשים. ראיתי אהבה הטרונורמטיבית בלבד ולא היה לי שום מקום שבו אני יכולה לראות את עצמי ולהזדהות. ייצוגים על מסך זה משהו שעוזר לך לבנות את האישיות שלך, את הזהות שלך. עוזר לך להרגיש לא לבד נגיד. אם את לא קיימת באמנות ובתרבות את לא קיימת. מבחינתי, אם אני עושה מערכות יחסים עם נשים, אז זה משהו שאני בוחרת לשים על המסך, כי זה הכי טבעי לי, ואני מרגישה שאני יודעת על מה אני מדברת, ושאני יכולה להציג משהו שהוא אמיתי וקרוב.
מה שהיה לי מאוד מאוד חשוב בסרט שלי, הדמויות שלי מתמודדות עם הרבה בעיות, בעצם חובות, חוויות אנושיות שכל צופה יכול להזדהות איתם. הם בשום צורה לא, הלסביות שלהם היא בשום צורה לא בעיה. זאת אומרת, אף אחת שם לא צריכה לצאת מהארון, אין לאף אחד בעיה עם הקשר הזה של שתי נשים. חשוב שאני כלסבית אספר סיפורים על לסביות, לעומת שגבר יספר סיפורים על לסביות. על זה בעצם המאבק על הייצוג. אנשים רוצים לייצג את הסיפור של עצמם ולא שייצגו אותם אנשים אחרים. אנחנו מתחילים סוף סוף לראות ייצוגים לסביים אמינים יותר או קרובים יותר למציאות, שהם לא כמו מה שהיה עד לפני כמה שנים, ייצוגים שבעצם מגיעים מנקודת מבט גברית, שיש בזה בעייתיות, זה הרבה פעמים פנטזיות גבריות. אז נראה שיש רצון וגם לא חסרות נשים לסביות שמביימות סרטים לסביים. אז למה בכל זאת הקולנוע הזה עדיין לא חדר ללב המיינסטרים ולא מוצג בבתי הקולנוע? זה מגישה תסריט לקרן, ובקרן יושבים לקטורים, לרוב גברים, לרוב גברים לבנים, הטרוסקסואלים, מבוגרים, שרוצים לשמוע סיפורים שהם לא הסיפורים שלך. הם רוצים לשמוע סיפורים שלהם. והם נותנים כספים לסיפורים שלהם. בשנים האחרונות זה השתנה, אבל עד השנים האחרונות זה היה המצב. לא היה לך סיכוי. אני רוצה שיתנו לנשים כסף לספר, בשביל ליצור סרט שיספר סיפור על נשים, ולא שהכל יישאר אצל גברים, ואז הם יספרו את הסיפורים שלנו, ואנחנו רק נישאר באיזה מקום מאוד פסיבי, ונצטרך להחליט אם אנחנו מסכימות עם הייצוג הזה או לא. מוכנות?